שלום, שלום, שלום. ערב טוב. אזרחי ישראל, אתם יודעים שאנחנו פועלים בכמה וכמה חזיתות. בחזית הביטחונית עיניכם הרואות, בחזית הכלכלית הרבה פעולות, הערכת דמי האבטלה, החל"ת, הסיוע לעסקים ולעצמאים, המענק לאזרחי ישראל ועוד תוכניות שבדרך. אבל הכל מתחיל בחזית הבריאותית. החזית הבריאותית שנועדה לשמור על הבריאות שלכם ועל החיים שלכם. בשבוע שעבר מינינו יחד את פרופסור רוני גמזו לפרויקטור הקורונה הלאומי, ופרופסור גמזו יציג היום תוכנית. אם הייתי צריך לתמצת את המילה, במילה אחת, את מה שחבוי ועומד ביסוד התוכנית הזאת, זה המילה ביחד. אנחנו פועלים ביחד, אנחנו מגבים אותו ביחד. לא במקרה בני גנץ פה, הוא ידבר מיד אחריי, אחריו שר הבריאות יולי אדלשטיין. אני מצפה מכל שרי הממשלה לתת גיבוי לתוכנית הזאת, ואני מצפה מאזרחי ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, לשתף איתה פעולה. ביחד ננצח את הקורונה. בני, בבקשה. תודה, אדוני ראש הממשלה, שר הבריאות, סגן שר הבריאות, פרופסור גמזו וכל החברים, אזרחי ישראל. מזה מספר ימים ובתאום עם הרמטכ"ל החלה עבודה בצה"ל ובמערכת הביטחון להקמתה של מפקדה שתעסוק בקטיעת שרשרת ההדבקה. לפני שעה ומשהו, בתאום עם הרמטכ"ל, אישרתי את הקמת המפקדה הזו. היא תעמוד לרשותך, פרופסור גמזו, לכל דבר שתצטרך. וככלל, אני אומר לעם ישראל, מערכת הביטחון, יחד עם צה"ל וכל הגורמים המעורבים בעניין, עמדו, עומדים ויעמדו לרשות כל דבר שקשור בהדברת המגפה הזאת. צה"ל יודע לנצח מלחמות, הוא ידע לנצח גם את המערכה הזו, והוא יעמוד לרשות המדינה ולכל מי שפועל בעניין הזה. שיהיה בהצלחה. ערב טוב. על מנת לנצח במלחמה צריך לאסוף ניצחונות בקרבות. בקרב הראשון, כנראה קרב הבלימה, הצלחנו. לא במספרים טובים, במספרים גבוהים מדי, אבל עצרנו את העלייה. היום אנחנו יוצאים לקרב נוסף. בדרך כלל בקרבות כובשים את הפסגה, כאן זה קרב שונה. צריכים להוריד את העקומה כלפי מטה. אנחנו יוצאים לקרב הזה על יסודות טובים של הדברים שנבנו עד כה על ידי משרד הבריאות, השותפים היקרים שלנו, פיקוד העורף וצה"ל וכלל משרדי הממשלה, עם מערכת בריאות חזקה יותר, כולל רופאים ואחיות נוספים שנקלטים בימים אלה, עם ניסיון שצברנו ועם צוות מקצועי שהצטרף אליו גם פרופסור רוני גמזו, ממונה על המאבק הזה, ממונה על המאבק בקורונה. יחד איתנו, עם כל הגורמים, בסיוע ש... כבר קיבל וימשיך לקבל ממשרד הבריאות, מנכ"ל משרד הבריאות, כל צמרת המשרד, ממני בוודאי, אני סמוך ובטוח שנוכל לנצח את הנגיף. המרכיב הנוסף שחשוב לכולנו הוא שיתוף הציבור. ביחד עם כלל אזרחי ישראל נוכל לנצח. תודה רבה. תודה רבה. פרויקטור הקורונה הלאומי, מנהל מרכז השליטה, יציג עכשיו את התוכנית הלאומית למיגור הקורונה, בבקשה. שלום לכולם, תודה רבה ראש הממשלה, תודה רבה שר הבריאות, תודה רבה שר הביטחון על כל הגיבוי ועל כל העזרה. אזרחי מדינת ישראל, באמת לפני כארבעה ימים אני קיבלתי את המנדט ללכת ולהכין תוכנית, לעמוד במשימה המורכבת שיש לנו, למגר את הקורונה במדינת ישראל. אין זמן, הייתי חייב להכין את התוכנית מהר.
לבצע הערכת מצב ולחשוב מה אנחנו צריכים לעשות. כי אנחנו צריכים להבין, בתוך בתי החולים בהחלט מתחילה מצוקה. בקהילה מתחילה מצוקה. התחלואה גדלה. ואנחנו נמצאים למול מחלה שעדיין, עדיין מתקדמת. על אף כל המאמצים שנעשו. ואנחנו נמצאים כרגע בנקודת זמן, בשעון חול, אנחנו חייבים לבצע את המהלכים מאוד מאוד מהר. צריך לזכור שיכול להיות שבתי החולים יהיו ויגיעו לאי ספיקה. שם נמצאים הרופאים הטובים ביותר, בקהילה, האחיות והרופאים הטובים ביותר, הם, מהם ביקשתי להרים את הדגל האדום, כצוות שיהיה הברומטר של המצב של אי ספיקה. אבל בואו נראה מה המצב שלנו כרגע, כי יכול להיות שאנחנו לא צריכים להגיע לשם. אני רוצה שנתמקד בדבר הזה שנקרא מקדם ההדבקה. זה מקדם ההדבקה במדינת ישראל. הוא אומר כמה נדבקים יותר מיום ליום. התחלואה גדלה, המגפה גדלה, או המגפה נסוגה. לשם אנחנו רוצים להגיע. ותשימו לב מה קורה עדיין לאחרונה. אוטוטו אנחנו שם. אני רוצה שאת ה-R, מקדם ההדבקה, אנחנו נביא מתחת לאחד. כשנביא אותו מתחת לאחד, אנחנו מתחילים במיגור המגפה. בהקטנת התחלואה, פחות חולים, פחות עומס על בתי החולים. אנחנו יכולים לעשות את זה רק ביחד. אי אפשר לא ביחד. זה תהליך שבו כל אזרחי מדינת ישראל, כמובן הממשלה, כמובן אני, כמובן כל מערכת הבריאות, צריכים לעשות. למשוך, להקטין הדבקות. להקטין הדבקות, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. זה מעין איזה משיכת חבל שאנחנו כולנו עושים וצריכים פשוט לעשות ולהוריד את ה-R מתחת לאחד, כי אז הבשורה היא שאנחנו נוכל לחזור והרבה מאוד יחזרו אל העבודה, אל הפרנסה, אל הכלכלה, אל הפריחה. הרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל במצוקה. במצוקה של איבוד עבודה, עסקים כושלים, עסקים נופלים, אנחנו מבינים את זה, אבל אנחנו יכולים. אנחנו יכולים לנצח את זה, אנחנו יכולים לעשות את המאמץ. זה דורש באמת באמת, כפי שראש הממשלה אמר, את כולנו. את כולנו במאמץ אחד, כל אזרחי מדינת ישראל. מה אנחנו עוד צריכים לעשות? אנחנו צריכים בעצם לעשות חוזה חדש בינינו לבין האזרחים. יש איזושהי בעיה של התעררות האמון. אנחנו בשנים, בשבועות, בימים האחרונים, ראינו ירידה באמון, והדבר הזה גרם בהחלט למצב שבו המגפה עלתה. מה אנחנו צריכים לעשות? מצד הממשלה, החוזה החדש זה אומר שקיפות, באמת שקיפות, מקצועיות, ענייניות ושיתוף. אנחנו לא ניתן יותר להגבלות שאין בהם היגיון. אנחנו נקטין את ההגבלות כמה שניתן, וכל דבר בהמשך יהיה בו הרבה מאוד מקצועיות. אני נמצא. אני האחראי. אני לא אתן שיהיו כאן הגבלות שיפגעו בכלכלה שאין בהם היגיון. אני אחראי לזה, ומכאן ואילך זה החוזה החדש שאנחנו חותמים ביחד. מצד האזרחים, מצד הממשלה, כולנו ביחד נבצע את כל התהליך. מצד האזרחים אני צריך אמון, התלכדות, התגייסות, התגייסות להורדה של אותו R, של מקדם ההדבקה. ציות להנחיות. מאוד חשוב שאנחנו נתקדם קדימה, נציית להנחיות. איזה הנחיות? הדבר החשוב ביותר, אנחנו צריכים בעצמנו לבצע קטיעה יותר אפקטיבית של שרשרת ההדבקה. היום, אני מצטער, זה לא קורה. מבדיקה לחקירה, לבידוד, התהליך לא מסודר. וזה תהליך של אופרציה. סליחה מערכת הבריאות, סליחה משרד הבריאות, זה לא שלנו, זה לא רפואה. זה אופרציה וזה הנדסה, ואני שמח שמערכת הביטחון לקחה, שצהל לקח, יש לו את היכולות, יש לו את הטכנולוגיות, יש לו את הכלים. ואנחנו יכולים לעשות את זה. צהל ייכנס, זה ייקח לנו זמן, אבל אנחנו נקטע את שרשרת ההדבקה ונעשה את זה. שר הבריאות, אנחנו נעשה את זה טוב, נעשה את זה מאוד מאוד טוב, כי בסופו של דבר זה הלב של עצירת המגפה,
ולא רק עכשיו, כי אנחנו צריכים לעשות את זה ולהכין את התשתית לאורך זמן. לאורך זמן, למנוע תהליך שבו אחד מדביק את השני ואנחנו לא עוצרים אותו. אנחנו לא מגיעים אליו, לא מגיעים בחקירות, ולא עושים את זה מספיק מהר. זה אומר הרבה יותר בדיקות, אבל זה אומר קיצור הזמנים של הכל. את זה אנחנו נעשה. הכניסה של צה"ל היא חשובה מאוד, כי זה מערכת שיכולה לעשות את התהליך הזה במהירות, וזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות. אז זה החוזה החדש שאנחנו, הממשלה, עושים את הכל. את כל הדברים באמון גדול, באמינות, בתוך התהליך הזה עם הגבלות שהם כולם עם היגיון ומקצועיות. כמובן, כל צה"ל בפנים שרשרת הדבקה והאזרחים לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. באמת, לציית, לשתף פעולה, להתחבר מחדש. ההתלכדות הזו היא קריטית. זה הדבר שאפשר לעשות אותו בזמן אפס. באמת בזמן אפס. חיבור האזרחים. אז איך אנחנו עושים? בסך הכל המטרה היא, במשמעת האזרחית, באמת, באמת, זה לשים את המסכה. תראו מה קורה כאן. תסתכלו כאן על מדינות שונות בארצות הברית, באדום, מדינות שבהן שיעור עטיית המסכות היה נמוך. תראו מה קרה עם התחלואה. בירוק כאן, המדינות ששיעור עטיית המסכות היה יותר גבוה, יותר גבוה מ-75%, 77%, התחלואה ירדה. זה אמיתי, זה עובד. זה מאמץ אישי קטן שלנו, שלכם, להישג לאומי אדיר, כי אנחנו כל כך רוצים להתקדם קדימה. ותראו, יש כאן גרף שמתאר בירוק את שיעור עטיית המסכות במדינת ישראל. האזרחים משתפים יותר ויותר פעולה ועושים את העבודה הנדרשת, אבל זה עדיין לא מספיק, כי אנחנו רוצים להגיע ל-100%. זה מגן. המסכה מגינה עלינו, על המשפחה שלנו, על הקשישים. אני פונה לילדים, תגידו לאבא ואמא, תשימו מסכה, כמו שהילדה הקטנה שלי אומרת. אבל תשימו לב את הגרף הכחול. זה הריחוק החברתי, זה עוד לא עובד טוב. זה אומר התקהלויות. זה אומר שזה גורם להדבקות. וזה אומר שכך אנחנו לא נשיג את הירידה של האר מתחת לאחד. אז באמת, זה מה שאני רוצה. והתהליך בסופו של דבר לא נגמר אך ורק בלהגיד לכם לשים מסכות וריחוק חברתי. לא שמה. הרבה עבודה מסודרת, עשיתי אותה בארבעה ימים האחרונים עם הרבה מאוד צוות מתוך משרד הבריאות. קיבלתי את כל הסמכות, קיבלתי את כל הגיבוי, קיבלתי את כל העזרה. מדינת ישראל רוצה לנוע קדימה. בלב, בלב ליבה של התוכנית, זה באמת החוזה החדש. מסכות, מרחק, היגיינה שלנו, האזרחים. מינימום הגבלות. כל הגבלה שתצא, כפי שאמרתי, תהיה ברורה מקצועית. אני לא אתן שהגבלה לא תהיה ברורה, ואנחנו נבדוק חלק מההגבלות כדי לראות מה ניתן לשנות. מקסימום משמעת, קריטי, זה החוזה החדש. אנא, קטיעת שרשרות ההדבקה באמצעות צה"ל, מערכת הביטחון. זה שינוי מהותי, כי משרד הבריאות לא הצליח לעשות את זה. אופרציה גדולה, בטח בקצב תחלואה שכזה. והדבר השלישי, נוסף על דברים נוספים, זה מידע אחיד. מידע אחיד אומר, לא יום אחד נתון כזה ויום אחד נתון אחר, מודל כזה או מודל אחר. אני מתחייב, אני אחראי, שזה יהיה אחיד, מסודר, קבוע, מעורר אמון. אתם יודעים מה? כל מערכת הבריאות מאחוריי. מכירים אותי בתוך מערכת הבריאות, מכירים את הידע ואת היכולת שלי. וכל האנשים שמכירים היטב גם את המגפה הזו, כולם אומרים שזאת הדרך. אני באמת, באמת מבקש. תנו לנו להוביל הלאה ולמגר את הקורונה. מעבר לזה, יש עוד תוכנית גדולה, תוכנית ארוכה, אבל אני בטוח בדבר אחד. באמת בטוח בדבר אחד. ישראל תצליח. אנחנו נצליח. אפשר למגר את זה. אפשר להוריד את ההר, אפשר להוריד את קצב התחלואה. עם כל העזרה שקיימת כאן, עם הציבור הזה, אני מתחייב שאני אמשיך עם החוזה, שאנחנו נלך בדרך הזו. תעזרו לנו, נעשה את זה, כולנו ביחד, נמגר את הקורונה. תודה רבה.
12, ירון אברהם. המטרה המרכזית היא להשיב את אמון הציבור כפי שאתה הכרזת. מה אתה למד מהרגע שבו נכנסת לתפקידך כפרויקטור על אופן ההתנהלות של המשבר בחודשים האחרונים? האם זה נכון שבשיחות עם מקורביך אתה מדבר על בלגן שלם ועל התנהלות רשלנית וקלוקלת, אם במערך הבדיקות ואם במערך האפידמיולוגי? ואני אשמח אם גם ראש הממשלה יוכל להתייחס, כי שמענו את התוכנית שלך, אדוני ראש הממשלה. פרופסור גמזו מדבר על קריטריונים שקופים וברורים, על הצורך להגדיל את האמון הציבורי, אבל רק לפני שעה קלה מודיע מקורבך, חבר הכנסת מיקי זוהר, שהוא מדיח את יושבת ראש הוועדה, ועדת הקורונה בכנסת, שהיא פשוט רצתה לעשות בדיוק את אותו הדבר. אז מה, אין הפרדת רשויות? אם לא עושים מה שאתם רוצים, אתם מדיחים? אני אענה לך. יש באמת דברים שלא נמצאים ברמת הסדר שהייתי רוצה שיהיו. אבל אתה יודע, אני רוצה להסתכל קדימה. אני רוצה להסתכל קדימה, ואני יודע לעשות הסדר. זה מערך מאוד מאוד מורכב. זה תהליך מאוד מאוד מורכב וקשה. ההסתכלות קדימה, אני צריך אתכם, את כולם, כדי ללכת קדימה. וזה הדרך ללכת קדימה. אז אני לא מסתכל אחורה. אני מסתכל קדימה, ואני יודע לקיים ולכוון תהליכים ולהשיג תוצאות. תבדוק. התאגיד עמיחי שטיין. ערב טוב, שאלה אחת. קודם כל, האם אתה מעריך שלכל אורך התקופה הקרובה, כל נושא של איכוני השבק יישארו כחלק מהתוכנית שלך, כחלק מהנושא של החוזה עם הציבור? ושאלה שנייה, מתי אתה יכול להבטיח לנו הערב שתוכל לקדוע, שמדינת ישראל תוכל לקדוע שרשרות הדבקה בתוך 48 שעות, מה שנחשב כיום כמודל האידיאלי? איכוני השב"כ עוזרים לנו להכניס אנשים לבידוד בזמן אפס. מיד, מהרגע שאנחנו יודעים שמטופל חיובי, להכניס אנשים לבידוד. אנחנו לא מצליחים לעשות את זה בקטיעה הנוכחית. זה ברור לכם. זה עוזר לנו, זה עוזר לנו לקטוע, וזה עוזר לנו להקטין את התחלואה. לכן, זה בינתיים צריך להישמע. תוך כמה זמן? 48 שעות. אני חושב שצהל יכול תוך שבועיים להקים את המערך. האפקט של העבודה שלו תיקח עוד שבוע, שבועיים. זה לא מספיק, זה לא זמן מספיק, ולכן אני צריך את הציבור. לכן אני צריך את הציבור. כי עכשיו אני בנקודת זמן של השבועיים, שלושה הקרובים. הקטיעה שצהל יעשה, האפקט שלה יהיה בעוד שלושה, ארבעה שבועות. וויינט יעל פריצון. דיברת על אמון הציבור שהתערער, יכול להיות שזה קשור לעובדה שיושבים כאן בפוליטיקאים שלא שימשו דוגמה אישית, דיברת על זה שהגבלות היו חסרות היגיון, האם אתם הולכים לשנות משהו בעטיית מסכות במרחב הציבורי? כי אפילו פה כאן נוכחים הרבה מאוד אנשים מעבר, הרבה מעבר להנחיות של התקהלות. אז קודם כל, עטיית מסכות במרחב הציבורי, אנחנו לא מתכוונים לשנות. לא מתכוונים להגיד פה כן ופה לא. זה עטיית מסכות בכל המרחב הציבורי. ואם את שואלת לגבי ערעור האמון, כן, תראי, היה כאן תהליך של הגבלות שהגיעו ולאחר מכן שונו. וכשהם הגיעו לסוף, אז היו שם שינויים והציבור הרגיש חוסר היגיון בחלק מהם. זה מערער אמון, זה מורכב מאוד. אנחנו לוקחים, מסתכלים עליהם, אבל אני מבטיח לך, מבטיח לכם, מהרגע הזה אנחנו נסתכל רק השיקול המקצועי יקבע. רק השיקול המקצועי יקבע. ערוץ 20, הלל ביטון. פרופסור גמזו, באמת מצגת יפה אתה מציג כאן לפנינו, אבל יש תחושה שגם משהו מרכזי נעדר כאן באותה מצגת, וגם מאז כניסתך לתפקיד, השיח על הנפטרים. מאז הבוקר, 8 נפטרו מנגיף הקורונה, ויש תחושה שהשיח כרגע, סביב התפרצות הנגיף במדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי, הוא איך אנחנו מחזירים כמה שיותר מהר הופעות, מסעדות, וכל השיח על אובדן חיי אדם, על מונשמים, על חולים קשים,
קצת נהדר. יכול להיות שאנחנו, שקידשנו את החיים באלפי שנות קיומנו, קצת מאבדים פה משהו? אני חושב הפוך. אני חושב שאנחנו מדברים המון על נדבקים, המון סופרים, המון חולים, סופרים קלים, סופרים מחלימים, סופרים קשים, סופרים זה, ושוכחים לספור את, את ההשפעות של זה, על הכלכלה, על החברה, על הקריסות. אני רוצה את זה יותר בפרונט. אני איש רפואה, זאת מגפה שאני לקחתי כאיש רפואה, צעדים לא רפואיים, של סגירת מדינה. אז אני כן רוצה לשים בפרונט היום את החברה, את הכלכלה. אני חושב שהממשלה עושה את זה. וזה חשוב. אנחנו לא שוכחים לא את הקשים, לא את המונשמים ולא את הנפטרים. אבל אני חייב להגיד לך משהו. לעשות את האיזון. פרופסור, האיזון הוא קריטי. פרופסור, אתה איש רפואה. המטרה שלך היא להציל חיים. יש למעלה מ-100 נפטרים בפחות מחודש במדינת ישראל. חלקם אומנם חצו את גיל ה-80, חלקם בעלי מחלות רקע, אבל מגיע להם לחיות. המטרה המרכזית שלנו היא קודם כל להציל חיים. המטרה המרכזית שלנו היא להציל חיים. המטרה שלנו במגפה הזאת היא לאזן. לאזן רפואה, חברה וכלכלה. פתח את העיניים, תראה את האנשים שמאבדים את העבודה, תראה את הפרנסה. החוכמה של ממשלה שמטפלת בקורונה היא חוכמת האיזון. וזה מה שאנחנו נצטרך לעשות וצריכים לעשות. חדשות 13, ישי פורט. כמות הציבור אופרטיבית, איך אתה עושה את זה? ראינו עכשיו באמת הרבה מאוד הפגנות, ראינו פה הרבה מאוד עכשיו את האנשים שיוצאים החוצה אופרטיבית, דה פקטו איך אתה עושה את זה? ולגבי הצפיפות בבתי החולים, שאנחנו רואים באמת תפוסה של למעלה מ-100% בהרבה מאוד בתי חולים, איך כן מפנים עבור אנשים שהם באמת חולים? איך עושים, איך משפרים את האמון עם הציבור? שיח, שקיפות, התייחסות לכל דבר. לא לפחד להגיד שבנושא הזה אני טועה, או בנושא הזה טעיתי ואני רוצה לחזור. להתייחס לכל אמירה שלהם ולהחזיר להם את זה. אם יש הגבלות שאני חושב שהן לא נכונות, לשנות את זה. אמון הציבור קריטי וחשוב. מה קורה בתוך בתי החולים? בתוך בתי החולים יש בהחלט מצוקה ועומס. אני מגיע משם. יום-יום הייתי מנהל את העומס בתוך בית החולים שאני ניהלתי. שים לב, זה מה שהם עושים כל יום. הם מנהלים את העומס, ואנחנו בקשר איתם עם צוות שעושה את זה ברמה היומיומית. לא מנותקים. ואחרון, גלי צהל, יובל סגב, בבקשה. האם כחלק מהשינוי בהגבלות שדיברת עליו, נראה שינוי במדיניות של הסגרים הנקודתיים, שכונות מסוימות, ערים מסוימים, מדיניות שחלק טענו שהופכת את השכונות האלה למין מדגרות קורונה, במקום להוציא את החולים החוצה? ובנוסף, איך ייראה מדד ההגבלות? האם נראה איזשהו מודל כמו בניו זילנד של כמה רמות מוגדרות מראש? האם נראה מודל אחר? יש מדד כזה מוגדר? תראה, סגרים נקודתיים, שכונתיים, סגר של עיר, בכלל, אתה יודע, כל השימוש במילה סגר זה שימוש קדוש, בצעד קדוש, בצעד מאוד מאוד עוצמתי. אנחנו לא נמהר לסגור פה ולסגור שם, זה לא הדרך. לגבי השאלה השנייה, מה הייתה? סליחה? אם יהיה מדד מסודר, נגיד, כמו בניו זילנד, שיש רמות מוגדרות של עכשיו אנחנו בנקודה X. כן, רוצים לבצע, כמו הרבה מאוד מדינות, תהליך של שינוי צבעים, הצבעים מראים, משתנים על פי רמת התחלואה ופרמטרים מסוימים, והם ייצרו באופן אוטומטי איזשהו מדרג, מדרג של הגבלות, זה תהליך, אנחנו נכנסים אליו עכשיו עם הרשויות המקומיות, יחד עם פיקוד העורף, לא כזה פשוט. אבל נגיע לזה. טוב, תודה רבה לפרופסור גמזו. תודה רבה. תודה לפרופסור גמזו. אנחנו פועלים, אמרתי, במאמץ גדול מאוד, היום הייתי יחד עם שר הבריאות בבית החולים סורוקה, ראית שם את הצוותים, אמר רוני בצדק, הם בעצם נוסעים בעול, בקו החזית, וככל שהיכולת שלהם מגיעה לרמת הספיקה, אנחנו
נהיה במצב שצריך לחשוב על צעדים שאנחנו ממש, אתם מבינים, ממש לא רוצים לעשות אותם. עכשיו, כדי להבטיח את זה, אנחנו צריכים משמעת. קודם כל, משמעת של האזרחים, אבל גם משמעת בכנסת, בממשלה. אנחנו במצב של מלחמה, והדבר שאנחנו שמים לב אליו זה קודם כל משמעת בתוך העשיות, בתוך העשייה שלנו. לא מדבר על ועדות דווקא, על המשמעת העשייתית. על כך דובר ועל כך נעשו צעדים, ואני חושב שהם מכרחיים. אי אפשר להתפצל, אנחנו נעשה את מה שצריך כדי לתת למדינת ישראל את הכלים לנצח את המחלה הזאת. אנחנו קרובים לאר אחד. אם נרד מתחתיו, אנחנו מתחילים לנצח. אם נפרום ונעלה למעלה, נצטרך לעשות צעדים קשים, אנחנו לא רוצים את זה. תודה רבה לכם.